טוב. לא, אין צורך. אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו בעקבות התורה שבעל פה מתוך הספר מטה דן לרבי דוד ניטו, המכונה גם כוזרי שני. ובשיעורים הקודמים עסקנו בסוגיית הסנהדרין והפסיקה ובשאלה אם משגיחים בבת קול או לא, ומה הם הגדרים, מהו רוב בניין ומהו רוב מניין. והיום אנחנו ממשיכים בוויכוח השלישי, שלב אחד נוסף. שואל הכוזרי את החבר, אם באולי עמדו הסנהדרין למניין, ונשאר הדבר שקול, איך היו נוהגים? מה עושים עם כל ההלכות, עם כל המחלוקות שלא הוכרעו, שהיה ספק שקול, שעמדו למניין, ולא היה ניתן להכריע את ההלכה? עונה על זה החבר, פשוט. בדיני ממונות, אם יש ספק, אם חייב או פטור, מה הדין? המוציא מחברו עליו הראיה. וכי ממונה בחזקת מראה. כלומר, מי שמחזיק בכסף, הכסף נשאר אצלו. אם אתה חושב שצריך להוציא ממנו את הממון, עבר ראיה לדבריך. ואם יש כאן ספק ואין הכרעה, אנחנו מעמידים הממון על חזקתו. ובדיני נפשות, פותרים את הרוצח ולא הורגים אותו, כי יש ספק. אמר הכוזרי, רגע, כיוון שאין בדין שקול, כמה יש בבית דין? או שלושה, או 23, או 71. שהרי הסנהדרין הן 71. איך אפשר שיישאר שום דבר בספק? אם מישהו לא הגיע, אז זה לא מתכנס המושב. יכול להיות, אנחנו נבדוק. אבל צריך לדעת עוד דבר. יש מושג שנקרא מופלא בבית דין. המופלא שבבית הדין. יש מי שטוען שזה אב בית הדין. יש מי שטוען שזה הנשיא. ויש טענה שמופלא בבית דין זה מישהו מן הדיינים, שיש לו הסמכות, כיוון שהוא חכם גדול, להטיל וטו. כלומר שההתנגדות שלו לא שקולה כנגד מספרו, והוא יכול להטיל וטו. ואם הוא מטיל וטו, אי אפשר לפסוק את ההלכה. בכל מאזן? בכל מאזן. אבל החבר לא הולך לשם. הוא אומר כך, איך יכול להיות ספק שקול? כגון ש35 אומרים זכאי, ו35 חייב, ואחד אומר, אני יודע. אז יש לך ספק שקול. אמר הכוזרי, לפי זה כך הוא התיקו שבגמרא? כשיש תיקו בגמרא, למה יש תיקו? כי יש ספק שקול. למשל, במסכת בבא מציעא, אפשר לקבל בבא מציעא רגע? במסכת בבא מציעא, דוגמה מפורסמת שכל ילד שמתחיל ללמוד גמרא, לומד אותה. בפרק אלו מציאות. מי שמצא פירות מפוזרים, מה הדין? צריך להכריז או לא צריך? לא צריך. מה? לא, אל תשים לב למנגינה שלי, אני שואל. מצא פירות מפוזרים, מעות מפוזרות, כריכות מפוזרות, כריכות ברשות הרבים, ועיגולי דבלה, וכיכרות של נחתום, מחוזות של דגים, חתיכות של בשר, ונגיזי צמר על כוכים ממדינתם, והניצי פשטן ולשונות של ארגמן, הרי אלו שלו. אז מי שמוצא פירות מפוזרים, מה הדין? הרי אלו שלו. אומרת הגמרא, מצא פירות מפוזרים. וכמה? מה זה נקרא מפוזרים? כמה מפוזרים? אמר רבי יצחק, קו בארבע אמות. קו, כמות מסוימת, כמות מסוימת של פירות שנתפזרה בארבע אמות, הרי אלו שלו. ארבע אמות זה בערך 2 מטר, הרי אלו שלו. שואלת הגמרא, איך ידע מי?
באיזה אופן הפירות מפוזרים. אי דרך נפילה, אם אתה רואה שזה נפל למישהו, אפילו טובה, למי? אפילו יותר מקו ב-400, זה דרך נפילה. אם זה דרך נפילה, זה נפל למישהו. ואין בזה סימן, אז הרי אלו שלו. והיא דרך חינוח. אם אתה רואה שמישהו יניח את הפירות, אפילו בציר מאחי, נמי לו, גם פחות מזה, יהיה חייב להכריז. אמר רבי עוקבא בר חמא, במחנשתא דבית דרי עסקינן. מדובר בזמן איסוף הגרנות. שאנשים אוספים את הגרנות, כותפים את התפוזים, אוספים את התבואה. וכיוון שמדובר בזמן איסוף הגרנות, אז על קו בארבע אמות, בן אדם לא חוזר. על קילו, נתן דוגמה, על קילו, הוא לא יחזור בשביל קילו שיתפזר בארבע אמות, אבל בשביל שני קילו הוא יחזור. אומר רש"י, במחנשתא דבית דרי, בשעת אספת גרנות, וכאן דשן בעליהם, ונשאו את העיקר ונותרו אלו. זאת אומרת, זה זמן שאוספים את הגרנות, אספו את התפוזים, זה מה שנשאר על הרצפה. אומרת הגמרא, שאלה. אומרת הגמרא, קו ב-400 דנפיש תרחיו, לא תרח איניש ולא אדר, עתי ושקי להו, אפקור הם אפקר להו. של קו בארבע אמות הוא לא יחזור, הוא לא יתרח להתכופף להרים את זה, מפקיר את זה. בציר מאחי, תרח והדר ואת תשקי לו, הוא יחזור בשביל זה. בסדר? עד כאן ברור? שאלה, למה קו בארבע אמות הרי אלו שלו? כי אין פה ריכוז שמצביע להיותו שייך למישהו. זה קצת מדי. באיזה מצב הוא מצא את הפירות? דרך חינוח או דרך נפילה? נפילה. נפילה משלו. אם זה דרך נפילה, אפילו יותר אמרנו. אפילו יותר. ואם זה דרך חינוח, אפילו פחות. אז מה ענתה הגמרא, על מה מדובר? בזמן איסוף הגרנות. זאת אומרת, הוא השאיר את זה שם. הוא לא יחזור לקחת את זה. יכול להיות אפילו שזה דרך חינוך, אבל הוא לא יחזור לקחת את זה. למה הוא לא יחזור לקחת את זה? כי בשביל זה הוא לא יחזור. בסדר? למה הוא לא יחזור? לא שומע את המאמץ. אה? לא שומע את המאמץ. דנפיש תרחיו. זה תרחה גדולה. לא שווה את המאמץ. באי רב ירמיה. חצי קו בשתי אמות מהו. אמרנו קו, בארבע אמות לא חוזר. יותר מזה ב-400, חוזר. מה הדין חצי קו בשתי אמות? לכאורה ודאי שלא, קל וחומר. למה לא? אם באחד קו באמה, אז זה אחת כמה וכמה, חצי זה כלום, מה זה חצי? אבל זה חצי גם במה. חצי, לא הבנתי את הציור. חצי קו בשתי אמות. חצי פה וחצי פה? חצי קו, אמרנו קו ב-400. מה הדין חצי קו, אבל בשתי אמות? לא כלול במקרה הקודם, אבל... לכאורה כלול במקרה הקודם, נכון? מה ההבדל? אתה מחלק את האירוע לשניים, מה ההבדל? אומר רבי ירמיה, קו בארבע אמות טעם המאי, למה אמרנו קו בארבע אמות הרי אלו שלו? דנפיש תרחיו. ארבע אמות להתכופף, לאסוף בשתי מטר, הוא לא התכופף. חצי קו בשתי אמות. כיוון דלא נפיש תרחיו, לא מפקר לו. מה זה שתי אמות? זה מטר. הוא יתכופף וירים את זה. אין פה תרחה גדולה. זה יכול להיות שחצי קו בשתי אמות, כיוון שאין תרחה גדולה, כן יהיה חייב להכריז. או, דילמה, אולי נאמר, משום דלא חשיבה. למה קו בארבע אמות, הרי אלו שלו? כי הפירות, הערך של הפירות, לא חשוב בעיניו. אז אם ערך הפירות לא חשוב בעיניו בקו בארבע אמות, חצי קו בשתי אמות, כיוון דלא חשיבה, מפקר להו. ברור? מה עונה הגמרא? תיקו. אין תשובה. ספק. שואל אותו הכוזרי, לפי זה כך הוא התיקו בגמרא?
כשיש תיקו בגמרא, זה סימן שיש ספק שקול שלא הוכרע. אמר לו, כן, אדוני. והכלל הוא, תיקו, דאורייתא לחומרא דרבנן לכולם. כן, בבקשה. אני אומר, אם בשתי אמות של בחצי קו הוא היה חוזר, אז אם יש לך פעמיים בשתי אמות האלה, אז הוא היה חוזר לשניהם, נכון? אתה עכשיו שואל על הגמרא במסכת בבא מציעא. אנחנו לא לומדים גם מה מציע. אני הבאתי את הדוגמה הזאת רק כדי להסביר מה זה תיקו. שאלתי, אתה אומר תיקו. אז הכלל הוא, בתיקו, דאורייתא לחומרא, דרבנן לכולם. ובדיני ממונות, הוא כממונה בחזקת מראה, ובדיני נפשות, פותרים את הרוצח. אמר הכוזרי, יש עוד עמך ראיות? יש לך עוד ראיות? אמר החבר, כן. הרי מסרתי לך העיקרים הכלליים להבין דברי חז"ל ויסוד עיקריהם וסיבות מחלוקותם. והנה מצאת הראיות שאין שום מחלוקת נוהגת בעיקר אלא בענפים שניים ושלישיים. זאת אומרת, היסוד שלמדנו בשיעורים הקודמים שהחבר ניסה להנחיל לכוזרי, זה שהמחלוקות שהיו בחז"ל היו בפרטים מדור שני או שלישי, אבל לא בעיקר ההלכות. ולמה היו מחלוקות בשניים ושלישיים? אמרנו, בגלל הגלות, בגלל השכחה, או בגלל שלא עמדו למניין. ואופן הנהגת הסנהדרין בספקות, גם את זה לימדנו. ובמה שאמרתי היה די ויותר לצרף וללבן אמיתתם וצדקתם עד יבוא משיח השם במהרה בימינו. אבל עם כל זה, למרות שכל מה שאמרתי לך זה כבר מספיק, רוצה אני להביא ראיה אחרת אשר בה יתחזק ויתאמץ כל האמור. למה הוא מביא עכשיו את הראיה הזאת? כי למדנו כבר כמה פעמים שצריך שיהיה סדר. קודם כל צריך לתת את התשובה העניינית, גם אם היא טכנית, גם אם היא ארוכה, גם אם היא רצופה בפרטים, ואחר כך לתת את הגיבוי. כשנותנים רק את הגיבוי, זה יכול לגרום נזק לאחר מכן, שאנשים שאינם מאוגנים משתמשו בזה כדי לטעון, אתם רואים, בזה משתמשים החכמים כדי להוכיח אמיתת דבריהם. לכן הוא מביא את זה אחרי כל הרצת סדר הדברים שהוא הביא בפני המלך. והוא כותב כך. כתב הרמב״ם, וזה לשונו. בית דין הגדול שדרשו באחת מן המידות, לפי מה שנראה ביניהם, כפי מה שנראה ביניהם. אנחנו יודעים שיש י' ג' מידות, ובית דין דרשו באחת המידות שהתורה נדרשת בהם, כפי מה שנראה ביניהם. שהדין הוא כך. ודנו דין, ועמד אחריהם בדין אחר. ונראה לו טעם אחר, לסתור אותו. כלומר, בדינו של משה, למד בי"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, שמקו חלה. בא בדינו של יהושע, ורוצה לפסוק מקביים חלה, ולא מקו אחד. הרי זה סותר, ודן, כפי מה שנראה בעיניו, שנאמר, אל השופט אשר יהיה בימים ההם. האם עד כאן זה ברור? ברור או לא ברור? כי זה הולך להיות יותר מסובך. ברור או לא ברור? נחזור. יושב בדינו של משה, בהנהגתו של משה, ודנים מאיזו כמות צריך להפריש חלה. ונושאים ונותנים. ויש צדדים לומר משני קבים, ויש צדדים לומר מקו אחד. ונניח שהמחלוקת הזאת עוסקת בלימוד מי"ג מידות. בסדר? משתמשים בי"ג מידות כדי להכריע את ההלכה, והכריעו אותה על פי רוב מקו חלה. בסדר? בדינו של יהושע לומדים את ההלכה בסנהדרין, ואז כמי שאומר, רגע, למה מקו חלה? מקביים. ומתחיל להביא ראיה לדבריו. קם מישהו שלישי ואומר, סליחה, כבר בבית דינו של משה פסקו מקו חלה. אומר לו אותו אדם, סליחה,
כתוב אל השופט אשר יהיה בימים ההם, אני חושב, מקביים חלה. אומרים, תרימו את היד. תגיד אתה, למה אתה אומר מקביים? נותן את הטעם שלו. תגיד אתה, למה אתה אומר מקו? נותן את הטעם שלו. מרימים את היד, יש רוב לשני קבים ולא לקו אחד. אבל זה רק הדברים שירדלו אחרי, או לא אם זה כבר אוכל, זה לא עומד? לא. כל הלכה שנפסקה בסנהדרין על פי י"ג מידות, יכול בית דין מאוחר לבטל דברי בית דין חברו בתנאים מסוימים. כן, בסדר, בתנאים מסוימים. אני חוזר שוב. בית דין הגדול, זה לשון הרמב״ם, שדרשו באחת מן המידות כפי מה שנראה ביניהם שהדין כך, ודנו דין, ועמד אחריהם בדין אחר, ונראה לו טעם אחר, לסתור אותו. הרי זה סותר ודן כפי מה שנראה בעיניו, שנאמר אל השופט אשר יהיה בימים ההם. עד כאן לשון הרמב״ם. ברור או לא ברור? וכתב הכסף משנה על הרמב״ם. ואם תאמר, אם בית דין מאוחר יכול לדון ולפסוק אחרת ממה שפסק בית דין שקדם לו, עמי לא פליגי אמוראי התנאי. למה לא חולקים אמוראים על תנאים? לפעמים הגמרא אומרת, רבי יוחנן, איך רבי יוחנן חולק על המשנה? אומרת הגמרא, רבי יוחנן, תנא הוא פליג. או רב, תנא הוא פליג. זאת אומרת, רב ורבי יוחנן, שהיו תלמידיו, שרבי יהודה הנשיא, שהיה סוף תקופת התנאים, הם בבין השמשות כזה, הם גם אמוראים וגם תנאים, אז רבי יוחנן תנא הוא פליג, הוא יכול לחלוק. אז אנחנו רואים שהאמוראים לא חולקים על תנאים. אני עוד לא סיימתי להסביר את מה שאני רוצה להסביר. האם המוראים חולקים על תנאים, כן או לא? לא. תנא. לא. לא? אתה בטוח שלא? אני לא בטוח. אתה לא בטוח. מי בעד בטוח שירים את ידו? המוראים לא חולקים על תנאים. שואל הכסף משנה, למה המוראים לא חולקים על תנאים? אם יהושע יכול לחלוק על משה, למה רבשי לא יחלוק על רבי יהודה הנשיא? אם יש סנהדרין, שידונו. אנחנו יודעים שאחרי רבי יהודה הנשיא עוד הייתה סנהדרין בארץ ישראל. אז למה הם לא חלקו עליו? סנהדרין פסקה פחות או יותר 350 לספירה. רבי יהודה הנשיא נפטר בשנת 220 לספירה. אז יש לכל הדעות כ-130 שנה שסנהדרין עמדה על מכונה. למה אף אחד לא חלק על המשנה? שואל הכסף משנה, ואם תאמר, אם כן, מה אם כן? על מה הוא שואל? על דברי הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שבית דין שפסק הלכה ועמד בית דין אחר אחריו, וראה לפסוק אחרת, פוסק אחרת, שנאמר, ולשופט אשר יהיה בימים ההם. שואל הכסף משנה, אם כן, עמי לא פליגי אמוראי התנאי, למה אמוראים לא חולקים על תנאים? דעה, בכל דוכתא מקשינן לאמורא ממתניתין ומברייתא. לפעמים אנחנו אומרים, איך רבשי אומר ככה, ריש משנה מפורשת ככה? על איזו הנחת יסוד הקושייה מתבססת? שהמשנה יותר חזקה מדברי אמוראי. וצריך לומר, ענה דאמרי, כי אי תנא, ואם לא יאמר כן, קשי עלי. צריך לענות, אני סובר כמו התנא הזה במשנה. ואם אין אף תנא שסובר כמוהו, דבריו של האמורא נדחים. נכון? וכפי דברי רבנו, הרשות נתונה להם לחלוק על דברי התנאים. שיגיד, אני חולק. אז תפיס אבל תנא אחר. לא, בלי תנא. לכאורה. אני חולק. הוא אומר ככה, כשאנחנו רואים אמורא שאומר אחרת ממשנה, אנחנו מקשים עליו. אנחנו מקשים עליו כי אמורא לא יכול לחלוק על תנאים, זו הנחת היסוד. לכן אנחנו מנסים להביא ראיה, רבי ירמיה, רבי ישמעאלי. רבי ירמיה הולך לשיטת רבי ישמעאל. זאת אומרת, מחפשים סיוע לדברי האמורא מאחד התנאים במשנה. למה? שיגיד רבי ירמיה, אני חולק. הרי יכול לחלוק. ואפשר לומר, וזה יסוד חשוב,
שמיום חתימת המשנה קיימו וקיבלו שדורות האחרונים לא יחלקו על הראשונים. וכן עשו גם בחתימת הגמרא, שמיום שנחתמה לא ניתן רשות לשום אדם לחלוק עליה. כלומר, כשרבי יהודה הנשיא חתם את המשנה, הוא לא סתם חתם את המשנה. רוב חכמי ישראל, רוב בניין ורוב מניין, חיו בארץ ישראל. וקיבלו עליהם כל החכמים שבסנהדרין, וכל החכמים שתחתיהם, שלא יחלקו על סדר המשנה של רבי יהודה הנשיא. וההתחייבות הזאת חייבה גם את חכמי ישראל שבבבל, שהיו כפופים לחכמי ארץ ישראל, שקיבלו על עצמם להיות כפופים לחכמי ארץ ישראל, ולכן אין המוראים חולקים על תנאים. זה לא שזה אי אפשר, זה אפשר, אבל כיוון שקיבלו עליהם בתקנה, אי אפשר לחלוק. רגע, רגע, רגע. רגע, שנייה. רגע אחד. על זה אפשר לשאול, רגע, אבל יכול לקום בית דין אחר, מאוחר, ולהגיד, לא מקובל עלינו התקנה. תשובה. אתה יכול להביא רגע רמב״ם, יד החזקה, הלכות שופטים, משפטים שופטים. זה מסיבה רוחנית הרב פסקו את זה? לא. שכאילו יש ירידת הדורות? לא. אתה מוצא? משנה תורה לרמב״ם. משפטים שופטים. תודה רבה. אני קורא בהלכות ממרים, פרק ב' הלכה א', אלו הדברים שקראנו. בית דין הגדול, שדרשו באחת מן המידות כפי שנראה ביניהם שהדין כך ודנו דין, ועמד אחריהם בדין אחר, ונראה לו טעם אחר לסתור אותו, הרי זה סותר ודן כפי מה שנראה ביניו, שנאמר אל השופט אשר יהיה בימים ההם, אינך חייב ללכת אל אחר בדין שבדורך. בסדר? שואל הכסף משנה את השאלה ששאלנו, ועונה. ואפשר לומר שמיום חתימת המשנה קיימו וקיבלו שדורות אחרונים לא יחלקו על הראשונים. וכן עשו גם בחתימת הגמרא שמיום שנחתמה לא ניתן רשות לכל אדם לחלוק עליה. שאלה. שיחלקו על העיקרון הזה. נכון? סעיף ב' ברמב״ם, הלכות ממרים, פרק ב', הלכה ב'. בית דין שגזרו גזרה. או תקנו תקנה, והנהיגו מנהג, ופשט הדבר בכל ישראל, ועמד אחריהם בדין אחר, וביקש לבטל הדברים הראשונים ולעקור אותה התקנה ואותה הגזרה ואותו המנהג, אינו יכול, עד שיהיה גדול מן הראשונים בחוכמה ובמניין. היה גדול בחוכמה אבל לא במניין, במניין אבל לא בחוכמה, אינו יכול לבטל את דבריו. אפילו בטל הטעם שבגללו גזרו הראשונים או התקינו, אין האחרונים יכולים לבטל עד שיהיו גדולים מהם. בסדר? במה דברים אמורים? עוד פעם. סעיף ב' מה אומר? מה שאמרנו שבית דין יכול לבטל דברי בית דין שקדם לו, זה רק בהלכה, שדרשו באחת מן המידות שהתורה נדרשת בהן. אבל אם גזרו גזרה או תקנו תקנה, הם לא יכולים בדין אחרון לבטל דברי בדין ראשון, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה ובמניין. בסדר? במה דברים, סעיף ג'.
במה דברים אמורים? בדברים שלא אסרו אותן כדי לעשות סייג לתורה, אלא כשאר דיני תורה. אבל דברים שראו בדין לגזור או לאוסרן לעשות סייג. אם פשט איסורם בכל ישראל, אין בדין גדול אחר יכול לעוקרם ולהתירן, אפילו היה גדול מן הראשונים. יש לנו פה שלוש רמות. רמה שכבה ראשונה, בדין של יהושע, שקטן בחוכמה ובמניין מבית דינו של משה. ובבית דינו של משה פסקו מקו חלה, והוא רוצה לפסוק מקביים בדין של י' ג' מידות, רשאי. אם משה רבנו גזר גזרה עם בית דינו ותיקן תקנה, ובית דינו של יהושע רוצים לבטל את הגזרה או את התקנה, גם אם בטל הטעם, ולכן הם רוצים לבטל את הגזרה או התקנה שפשט איסורה בכל ישראל, הם לא יכולים לבטל הגזרה או התקנה, אלא אם בית דינו של יהושע גדול מבית דינו של משה בחוכמה ובמניין. איך יודעים את החוכמה? זה דנים בזה הראשונים. המאירי, הרמב"ן. זו שכבה שנייה. יש שכבה שלישית. אם יש גזרה או תקנה שבית דין קדמון תיקן כדי לעשות סייג לתורה, ונתפשטה בכל ישראל, גם אם בדין אחרון גדול בחוכמה ובמניין לא יכול לבטל. גם אם בטל הטעם. לא משנה. שאלה. התקנה שתקנו חכמי דורו של רבי יהודה הנשיא, שלא לחלוק על המשנה, היא י' ג' מידות? לא. היא גזרה או תקנה? כן. היא כדי לעשות סייג לתורה? למה קיבלו עליהם לא לחלוק על משנתו של רבי יהודה הנשיא? כדי לעשות סייג לתורה, כדי שלא תהפוך התורה לשתי תורות. ולכן אמוראים לא יכולים לחלוק על תנאים, גם אם הם רוצים לבטל את הקבלה ואת התקנה שקיבלו בבית דינו של רבי יהודה הנשיא. גם אם הם גדולים בחוכמה ובמניין. הוא מסוכן לשים שבת, צריך לחשוב קדימה. נכון. אבל נגיד שפעם... יש תקווה אחת. אם לא פשט איסורה בכל ישראל, אם לא פשט איסורה בכל ישראל, אם גדול בחוכמה ובמניין, יכול לבטל. כן, בבקשה. נניח, לפני בעד בית שני היה את אהבה גדולה לעבודה זרה, ועשו מלא סייגים נגיד לעבודה זרה, ואז בטלה את אהבה לעבודה זרה. אז פתאום נשארים כל הסייגים לעבודה זרה, לדור שבכלל לא חשוב לעבודה זרה. נכון. זה יכול לצור פה איזשהו... נכון. אנחנו סוחבים על הגב שלנו הרבה מאוד גזרות ותקנות, סוחבים באהבה, הרבה מאוד גזרות ותקנות, שכיום כולנו יודעים שבטל טעמם, כמו יום טוב שני של גלויות. ולמרות זאת אנחנו מקבלים אותם עלינו באהבה, כי אנחנו לא יכולים לבטל גזרות או תקנות שנעשו כדי לעשות סייג לתורה, או גזרות ותקנות סתם, אם אין בדין גדול בחוכמה ובמניין, וזה שאנחנו נושאים על כתפינו את אותם גזרות ותקנות שבטל טעמם, ולמרות זאת לא מבטלים תקנתם, זה רק מעיד, א', על חיבוב שאנחנו מחבבים המצוות, ב', על האמינות של רציפות העברה. שאם יש משהו שהוא עדיין על הכתפיים שלנו, ולמרות שהוא לא רלוונטי, זה אומר שכל מה שרלוונטי והוא על הכתפיים שלנו, גם הוא מגיע מאותו מקום. ועל סמך מה הרמב״ם אומר בעצם שאם יסייג לתורה, אז אסור לשנות? בסדר, צריך לעיין ברמב״ם, ללמוד את התיכון ממרים לרמב״ם, לראות מה הסיבה שדווקא כאן עושים כך, ודווקא רמב״ם לא ימציא דברים. דור אחר יכול להגיד הפוך מהרמב״ם. כן, כן, אבל הרמב״ם לא ימציא דברים. בסדר? לכן הוא אומר, אפשר שמיום חתימת המשנה קיימו וקיבלו שדורות האחרונים לא יחלקו על הראשונים. וכן עשו גם בחתימת הגמרא, שמיום שנחתמה לא ניתן רשות לשום אדם לחלוק עליה. לא ראינו ראשונים שחולקים על הבבלי. אמר הכוזרי, איני רואה שום ראיה לאמיתת חז"ל מדברי הרמב״ם. מה קשור בין הדברים של הרמב״ם לאמיתת דברי חז"ל? מה הקשר? בסדר, אז לא, לא, לא יחלקו, כן יחלקו, כאילו מה זה קשור למה שאני מדבר איתך? זה לא פשוט. פשוט מאוד.
הסקט ושמע ותראה טענה גדולה, והיא הטענה עצמה שהבאתי על חכמי בבל בוויכוח השני, דהיינו שאין אדם בעולם שיסיר נזר הגדולה מעל ראשו וייתן לאחרים הודו. והנה, לפי דברי הרמב״ם, היה כוח ביד האמוראים לחלוק על התנאים. הם יכלו. ואף על פי כן, אינם חולקים עליהם. ואחרי דבריהם לא ישנו. ואם באולי נראה שהמורה חולק על התנא, שואל השס כמן, כמו מי הוא? לפי שנראה בעיניו שאי אפשר שהמורה יחלוק על תנא. והגמרא עונה, הוא משני, כי הייתנא דתנן, כמו התנא הזה במשנה הזאת. או דתניא, כמו שכתוב בברייתא. ושפיר מקשה הכסף משנה למה אינם חולקים. ותירץ דשמה קיבלו עליהם כך מיום חתימת המשנה, ואני שואל, מפני מה שמו על צוואר עצמם העול הכבד הזה? ולמה נשתעבדו לדברי התנאים כתלמידים לפני רבם? התנאים חייבו אותם מותר? לא, הם יכלו... עברו שלושה דורות. או ככה אני חושב. אני אמר הדאטרה בארץ ישראל, אני אמר הדאטרה בבבל, אני פוסק ככה. ראינו שהיו גדולי ישראל, שכשאמרו להם אבל נוהגים ככה, הוא אומר פה אני אמר הדאטרה, אני פוסק ככה. אז למה האמוראים לא תראה לאורך כל הדרך שחולקים על תנאים? שלא קם מישהו ואומר כן, אני חולק על תנא, מה הבעיה? למה לא? אולי התנאים הם גרמו לחוק הזה, ואז... בסדר, התנאים יכולים לגרום לחוק הזה, ואנחנו חולקים עליו. אתה נעול בתוך החוק, אתה לא יכול. אני לא נעול בתוך החוק. מותר לי לחלוק. לא על מה שיש עליו סייג, כי זה מה שקבוע התנאים. מי אמר שאני מחויב לסייג שלהם? אולי כמו יהושע בן נון. כמו שיכול, מי אמר אז שאני מחויב למה שהרמב״ם אמר? צריך ללמוד, נכון. כשהם שנו את המשנה, הם עשו את זה מתחילה כדי שהמשנה תהיה סייג לתורה? הם קבעו שלא יחלקו על דברי רבי יהודה הנשיא כדי לעשות סייג לתורה שבעל פה. אמר הכוזרי, דילמה מפני שהיו גדולים מהם בחוכמה ובמניין. יכול להיות שהאמוראים לא חלקו. קודם כל העובדה שהאמוראים באף מקום לא חולקים על תנאים באמת ראיה שיש כאן משהו. זאת אומרת, זה לא שפתאום אלפי רבנים לא חולקים על הרבנים שקדמו להם. זאת אומרת, הדבר הזה, כל אחד חולק על השני, חופשי חופשי, אין בעיה, ובמילים חריפות. פתאום שזה מגיע לתנאים, פתאום אתה רואה, אין אף אחד, אף זרם. אף שיטה, אף בית, כולם שותקים. הלא דבר הוא. אז הוא אומר, יכול להיות שההסבר לזה, כי התנאים היו גדולים מהם בחוכמה ובמניין. כדתנן בפרק כמה דעדויות, אין בדין יכול לבטל דברי בדין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה ובמניין. יכול להיות בגלל שהתנאים היו כל כך גדולים, והאמוראים היו פחות גדולים מהם, והכירו בזה, לכן הם לא חלקו. אמר החבר, היינו דווקא בגזרה או תקנה שגזרו או תקנו בדין אחד, ופשט איסורה בכל ישראל, ועמד אחריו בדין אחר ורצה להוקרה. באיזה מקרה הטענה של לא גדולים בחוכמה ובמניין יכולה להחזיק? שלא פשטה. בעניין גזרה ותקנה שפסקו בדין, נכון? ואנחנו רוצים לבטל, צריכים להיות גדולים מהם בחוכמה ובמניין. אבל ביוד ג' מידות... שגם אם אתה קטן בחוכמה ובמניין, אתה יכול לבטל דבריהם, למה כאן לא עשו? כי המידות האלה, זה בא מהמקום של אב לבן, כל הגזרה שווה וזה. לא, הגזרה שווה כן, אבל שאר מידות קל וחומר לא. אמר הכוזרים, כן, למה נשתעבדו לדבריהם באמת? באמת למה? אמר החבר, אי אפשר לומר... אלא לפי שהיו חושבים שכל דברי התנאים דברי קבלה, מפני שקיבלו מדורות הראשונים שלא היה בהם מחלוקת. אמר הכוזרים כך, איך אמרו שאף על פי שכתוב במשנה והלכה כדבריו, לא עבדינן כבתי עד שיפסיקו כמותו המוראים בגמרא. אם זה דברי קבלה, למה אנחנו לא פוסקים כמו תנא במשנה עד שהמוראים לא יגידו שההלכה כתנא זה?
הרי זה דברי קבלה. מרחבר מפני שאפילו אחי לא יצאו ממה שקיבלו עליהם, לפי שאם המשנה פסקה הלכה דרך משל כרבי אליעזר והגמרא כרבי יהושע, מה אכפת לנו הייתנה והייתנה? כאן אנחנו צריכים להרחיב לא מעט, אבל נסכם את מה שלמדנו היום. יש כאן תופעה שהאמוראים לא חולקים על תנאים. כל מי שבא בידיים נקיות לשולחן צריך לשאול את עצמו איך אנשים שהיו אמני המחלוקת, לשם שמיים, אבל אמני המחלוקת והניתוח, פתאום אתה שומע דממת הלכות, והם מוגבלים במחלוקתם רק לטווח מסוים, ולא יוצאים ממנו. כל אדם הגון שבא לבחון את הדברים שואל את עצמו למה הם הגבילו את עצמם. אז יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה כיוון שקיבלו עליהם לא לחלוק על המשנה מצד גזרה ותקנה כדי לעשות סייג לתורה, לכן הם לא יכולים לבטל את אותה תקנה ולכן הם לא חולקים. ועם הנקודה השנייה אנחנו נפתח בעזרת השם את השיעור הבא. עד כאן להיום.